שלי בן פורת יוסף. אני עובד במדרשה באקו, אחרי בעיקר על המדריכים, על השיבוצים. וכל סיור שאני יוצא, אני מתחיל במשפט הזה. קודם כל אני בא ללמד ואני בא ללמוד. אם יש הערות גם בעין וגם באלף, אין שום בעיה להעיר. יש פה מורי דרך שבאים לשמוע אותי. אני באופן יחסי צעיר. אם מישהו יודע יותר טוב ממני, אני תמיד שמח לשמוע. קצת טיפי, כן. יש פה בעיה לעמוד, כי תכף יעבור פה גם מפניים. נקודת הפריצה האמיתית היא בעצם בסוף הכמרון בצד ימין. צד שמאל זה החמם, שהם יעלו בעצם למעלה על הגג. ופרצו, אנחנו נגיע לשם, אני אראה לכם. אולי נחזור ונעמוד כאן, כי פה בעייתי לעמוד. אז אנחנו נראה ונחזור לכאן. אוקיי. אני חשבתי את המשלטון. אבל נדמה לי שפעם היה פה שלט. שלט. אה, שלט. אני יכול לתת הסבר פה, יכול להיות שיפריעו לנו, אין שום בעיה, עדיף, עדיף, טוב, אני לא אדבר עם המדונה, כי המדונה תכנית אותי מצווה. למה? זה יותר ברור. אני אדבר לאט, יש לי קול בסדר. דבר עם המדונה. מדונה, אוקיי, טוב. אוקיי, אנחנו נמצאים בנקודה... נעים מאוד, רוני. אתה בא לעזור לי. אין שום בעיה. רובן, תגיד, בבקשה, להשאיר מעבר. כן, להשאיר את המעבר באמצע, כי עוברים פה אופניים במהירות גבוהה עם אופניים וגם אופנועים. ומנוע עזר, כן. אנחנו נמצאים בנקודת הפריצה לכלא, שהיא פה למעלה בדיוק מעלינו. מצד ימין, החמם. מצד שמאל, נקודת הפריצה. כשאמרו לי לדבר על נתיבי הפריצה, התחלתי לעשות כמובן חקר בעניין, והחלטתי לדבר יותר על הכוח התוקף, כן, הכוח שבא בעצם לשחרר מבחוץ, כי שמענו היום מספיק מה שקרה בכלא, וקצת פחות יודעים מה שקרה, זאת אומרת, עם הכוח שהגיע לשחרר את הכלואים. במסגרת המחקר או החקר שקראתי וקראתי, יש הרבה סימני שאלה. זאת אומרת, לי התעוררו הרבה סימני שאלה, לא ברור בדיוק מה קרה. כנראה, שוב, לא כמו היום, תקשורת, חקירות, ועדת חקירה, לא ידעו בדיוק מה קרה, הרי חלק גדול נהרג. הם שלא ידעו שמפקד הפעולה נהרג, רק בערב שהם הגיעו, במצלל הגיעו לבנימינה, הבינו ששימשון דוב כהן נהרג, שהוא המפקד הפעולה. זאת אומרת, הייתה פה אי הבנה גדולה. אני השתמשתי בשני מקורות, או שלוש בעצם. אחד זה הספר של גידי פייגלין, שבעצם הוא החליף את איתן ליבני, אבא של ציפי, שהיה קצין המבצעים ונכלא בכלא, הוא החליף אותו. איתן היה אחראי מבפנים על היציאה החוצה, הוא היה בעצם אחראי על הכניסה פנימה, ביחד בשיתוף פעולה. הדבר השני ששמשתי בו זה בזה, במאבק ובמרד, הגנה יצא ולכי של שלמה לב עמי. והדבר השלישי שמצאתי זה... קיבלתי את המתנה. יש כתבה במערכות של אלוף משנה מרדכי ציפור, היה סגן שר הביטחון. מודקה, כן. הוא בעצם עשה... איזה גיליון? לא יודע, צריך להסתכל. היום יש הכל באינטרנט. 201, הכל באינטרנט. אוגוסט 1969, 201. הוא גם בעצם מסכם עם מסקנות מאוד מאוד קשות. השתתף? הוא לא השתתף, אבל הוא מסכם. הוא מנסה להסיק מסקנות למה הפעולה במידה מסוימת נכשלה. לא ממש נכשלה, אבל יש הרבה הרוגים. הוא הסיק עליהם מסקנות. אני לא אכנס לזה כל כך, אבל אפשר לקרוא, כולם, זה פתוח, זאת אומרת, הכל פתוח היום באינטרנט. ואני אתקדם לכיוון הכוח הפורץ. קודם כל, כמה מסקנות. הבריטים ציפו ליהודים.
ואני אגיע לזה גם אחרי זה מדוע יחידות הצבא היו על חוף הים. במשך שלושה שבועות הם חיכו לפריצה של כלא עכו. היה להם מידע מודיעיני שהיהודים רוצים לפרוץ את הכלא. מה שהאצ"ל לא ידע שביום למחרת הפריצה כבר תוכנן לסדר את החומה פה ולעבות אותה מהצד הזה. הצד בעצם הבעייתי של הכלא, כמו שהוא דיברו, שמעו פה את ה... ידעו שפה יש את הסיורים המוקדמים, גילו את הרחוב הראשי שהיה פה, כנראה שהיה יותר רחב, גילו פה את החמם, הבינו שזה נקודת התופעה של הכלא, ובעצם הגיעו לפה. איפה היה גישרון? בוא למעלה, בוא למעלה. הרחוב היה אותו דבר? אוקיי, בסדר. הם אמרו שהרחוב ראשי, אולי אז עברו פה יותר אנשים. זה הכימון למעלה. קודם כל... רגע, דוגלה אמיתי, או שם למעלה? למעלה, יותר למעלה. בין שני החלונות? כן. היום, תשים לב, גם הגדר הזאת חדשה. כל הכלא הזה בסכנת התמוטטות, ויש בעיה של רטיבות. משקיעים הרבה כסף לשמר. אבל אני רוצה לעבוד דוגמה, אם במה שיש לקרוא עכשיו, תחשבו שהיום צה"ל יוצא לשחרר אסירים בכלא דמשק. מי יצא לשחרר את זה? כן, מה קרה במלחמת לבנון השנייה באלבק? סיירת מטכ"ל, שלדג המובחרים. האימפריה הבריטית פה, מי יוצא לשחרר את האסירים בכלא? 34 לוחמים, סך הכל. שלושה חשמלאים, ארבע מלטשי יהלומים, סטודנט, בוגר גימנסיה, חמישה סוחרים, שבעה נהגים, שבעה מהנדסים, שישה פקידים, הצעיר בן 17 והקשיש בן 34. זה הכוח של האצ"ל מול האימפריה הבריטית שמגיעה לשחרר את האסירים. הם נפגשים בשבת, שלישי, למאי. הצעיר זה נחמיאס. הצעיר זה נחמיאס, יכול להיות. אני, אין את השמות שלהם, לא השגתי את השמות. יאיר. אוקיי. מי שהיה היום. גם בספר הזה של גידי יש הרבה שינויים, זאת אומרת, השמות גם לא ברורים, פעם כתוב ככה, פעם כתוב ככה. התאריך שמוזכר פריצה לכלא זה י"ז באייר, כאשר כולם יודעים שזה פסח שני י"ד באייר. אז שוב, יש פה כל מיני בעיות קטנות, אולי זה עריכה, לא ניכנס לזה. הם בעצם מגיעים לנתניה, אמרנו מלדשי יהלומים, בית חרושת בעצם של עסק ביהלומים, מקבלים שם את החלוקה לפי הכוחות, שש יחידות, יחידה אחת, שש יחידות, כן, היחידה הראשונה, פיקוד וחסימה, ג'י פיקוד וחסימה על כביש עכו נהריה צפת, בערך בצומת של מפעל שטראוס של היום, אני מעריך ככה, לא השגתי מפה של עכו מהתקופה או מהפריצה, לא השגתי, מי שיכול להשיג, אני אשמח לקבל גם. כנראה שזה היה שם. הכוח הראשון בפיקודו של דוב שמשון כהן, איתו שלושה לוחמים, בנימין שמריהו, זלמן ליפשיץ ויוסף חזן. כמדומני שזלמן ליפשיץ נהרג והוא קבור בשבי ציון, אם אני לא טועה. יחידה מספר 2, פריצת הכלא, מגיעה לפה. המפקד דוב סלומון, בכינויו ישי, יהודה הפריון מאיר עמיאז, משה המרמן, הם כולם הצליחו, בסדר, לא נתפסו, הצליחו לצאת. מה שקרה כאן, הם הגיעו עם סולמות, הם צבעו את הסולמות בצבעים, כן, צבעים בריטיים, על אחד נתפס להם, לא הצליחו בכלל לפתוח אותו, השני נשבר להם שאחד מהם עלה, הם עלו אחד על השני, טיפסו על הגג, ואיכשהו הגיעו בעצם לחלונות של הכלא. יחידה מספר 3, חסימה, שלושה לוחמים, חסימה צפונית מזרחית בין תחנת המשטרה הבריטית נמצאת היום, תחנת משטרת עכו של היום, לבין העיר העתיקה והשוק, בערך מצפון מזרח. אנחנו יצאנו בעצם מכיוון מרכז המבקרים, על הכביש הזה, מכיוון תחנת המשטרה, חסימה שלישית, בפיקודו של המפקד אבשלום חביב, מאיר נקר, יעקב וייס, שלושתם נתפסו והועלו לגרדום. יחידה מספר 4, חסימה מערבית, על הציר של הים, איפה שהרבה חניתם שם, על יד הבית ספר, גם שם יש דרך בעצם להגיע מתחנת המשטרה לכיוון הכלא. יחידה מספר 4, מפקד מנחם אוסטרוביץ', בכינויו ברק ואמנון מיכאלי, שניהם גם נתפסו, הגיע לזה אחר כך, לא ניתלו כי היו צעירים, אמרנו, כן? שהם היו צעירים ביותר, פחות מגיל 18, לכן הם רק נכלאו למאסר עולם. יחידה מספר 5, יחידת חסימה דרומית לגשר הנאמן, בעצם נועדה לחסום את המעבר ממחנות הצבא בקורדני לכיוון עכו. ארבעה לוחמים, מפקד משה לוי יריב, בכינויו משה עמיאל, מרגלית אבוטבול ושולמית מעולה, שתי לוחמות, כולם ניצלו כמובן.
ויחידה מספר 6 השכה תתקיף את מחנה הדיוויזיה המוטסת, השישית המוטסת מצפון לאקו, כנראה מחנה סנג'ין, אזור של בוסטן הגליל, נקרא אחרי זה מלי מחנה בן עמי, פונה כמובן, היום שייך לבעיים. שומרת, כן. שומרת אתה חושב? כן, אוקיי, שומרת, סליחה, אין בעיה. זה היה מסיבות בטיחותיות שנעבור למקום אחר. אין בעיה, אפשר לעבור לשם, בוא נחזור, אחרי שראינו פה אפשר לחזור לשם. זה דווקא יום, ראיתם את מולם המקום. השכה, התקיפה בדוד כעת מחנה הצבא בשומרת, אמרו לי, אין בעיה, מצפון לאקו, מפקד עקיבא כהן בכינוי יואב, יוסף שטרית ודוד הארי. מישהו ראה פה אקסודוס? כן. עקיבא, נכון היה שם עקיבא? לא יודע, עלה לי בראש, אולי בגלל שפה עקיבא לקחו את זה, אני לא יודע אם זה נכון, סתם המצאה כזאת הברקה. שוב אמר עקיבא כהן, יוסף שיטלס, דוד הארי, הם ניצלו. החבר'ה האלה הפציצו את המחנה עם דוד כה, הצליחו לברוח, באמת כמה השוטרים והחיילים נכנסו להלם, אבל גם הם טעו בדרך, סליחה? מחנה שומרת סנג'ין מצפון לאקו, הם הגיעו לכיוון פקיעין, בירידות מפקיעין לרמה, הכביש שנסלל מפקיעין או בית ג'אן לרמה זה סלילה בריטית בתקופת המנדט, הם ירדו בכביש, נפצעו באחד הסלעים, יצאו מהמסעית, מהטלדר, וערבי בשם מוסא אחמד, ערבי נוצרי מרמה, היחידי שכל הערבים כמובן לא יצאו לבית שלהם עזרה, ערבי אחד מרמה בשם מוסא אחמד, לקח אותם ברכב שלו, הפיץ אותם לטבריה, הם מספרים שאם הוא לא היה מרחם עליהם, היו 16 הרוגי מלכות ולא 13. אז אחד המקרים, בגלל זה התחלתי דווקא ביחידה האחרונה, סיפור פשוט קל, אין שאלות. אמרתי שהם בשבת נפגשו, קיבלו את החלוקה למשימות וליחידות באקו, משם עברו לשוני, 4 כלי רכב, ג'יפ, 2 טנדרים ומסעית. ועודפי הצבא הבריטי נקנו, נצבעו בצבעים ויצאו ביום ראשון בבוקר לכיוון מחשוני, לכיוון אקו. על ההתחלה הג'יפ של שימשון דוב כהן נתקע, עוצר לידו שיירת בריטית, שואלים אם הוא צריך עזרה, אם מחופשים כל כך טוב, לא זיהו שהם לא שוטרים בריטים אמיתיים, רצו לתת להם עזרה, אמר לה, אנחנו מסתובבים לבד, הזיקו מהר איזה מחנאי משוני, תקן את הג'יפ והמשיכו, בדרך עברו עוד מחסום, כאשר המחסום פותח את חד המסעית מאחור, רואה את הלוחמים, ומתפרקים לו, וזה לנו מהחופש שלנו, אנחנו בדרך לבירות כמדומני, יצאנו לחופשה קצרה, אתה מפריע לנו, שחררו אותה, התחפושת הייתה טובה מאוד, עם צווי מעבר, הכל כמו שצריך. שימשון, כן? שימשון דוב כהן, מפקד הפעולה, הזכירו גם בחלק מההרצאות את הפעולה בפסי הרכבת באשדוד, שנתפסו 31 לוחמים בחולות בת ים, שני לוחמים הצליחו לנצל, אחד זה המפקד של הפעולה הזאת, ועוד חייל אחד, אני לא זוכר את שמו, והוא הרגיש צורך לבוא לחלץ את החברים שלו, שהוא היחיד, שניים ניצלו מתוך ה-31, כל ה-31 ניצרו ונכלו בכלא, גם איתן ליבני היה בחבורה הזאת, אכן הוא מרגיש סוג של מחויבות להגיע ולשחרר את החברים שלו. הם מצליחים להגיע לאקו, המסעית הגדולה לא מצליחה להיכנס לעיר העתיקה, היא נתקעת בשער היבשה, אנחנו נגיע לשם בסוף. כל הדרך פה באקו זה בערך 300 מטר, אבל שוב, היום מאוד נוח לטייל פה, אבל אז היו כמובן הרבה יותר ערבים, הרבה יותר תושבים כנראה, בתי קפה פתוחים, היינו בראיון אצל יוסף נחמיאס לפני 4 חודשים מוזיאון האצ"ל, הוא ספר, זרקו עליהם כיסאות מהבתי קפה, זרקו עליהם כוסות, בקבוקים, הפריעו לנעוץ, לקח להם כמה דקות להתעשת, או אפילו הרבה דקות. טובות להתעשת, ואז הם הבינו שהם בורחים מהכלא, תכף נגיע גם לזה. המסעית נתקעה בשער היבשה, שני הטנדרים הצליחו להיכנס לכאן לאזור הזה, יחד כמו שאמרתי עם הפריצת יחידה מספר 2 פריצת הכלא. הג'יפ של שימשון, המפקד, עמד בצומת פה כנראה של אקו צפת נהריה, ובעצם חיכה לכוחות שיצאו מפה. כמו שאמרתי מקודם, הבריטים חיכו ליהודים 3 שבועות, לכן כנראה הייתה יחידה בריטית באזור חוף הים. אני לא הבנתי אם זה ממש על חוף הסוסים שיוצא משם הידשה או יותר הלאה לכיוון מלון חוף ארגמן. חוף הסוסים, יכול להיות שהוא היה פתוח אז אולי קצת יותר.
אוקיי, בסדר, לא, אני ככה עד היום... בסדר, נדין אומרת, לא, לא, עד היום... אני יודעת משהו אחר, וזה גם... קודם כל, עד היום הדרכתי ככה, יכול להיות שיש... בדיוק. אוקיי, בסדר. בסיבוב, זה מול הכניסה, על יד חוף... אז בסיבוב הזה. אוקיי, בשעה 4:22, פיצוץ אדיר כאן, והלוחמים הראשונים יוצאים, אחרי הצהריים, עולים על הטנדר, יוצאים החוצה, במקום לנסוע לכיוון צפת, לקוף את תל נפוליון מימין, ניצח מדרום, ולהגיע איכשהו אחרי זה לשפרם, הם כנראה פנו ימינה, לכיוון בית ספר לקציני ים של היום, ועלו בעצם על היחידת משטרה הבריטית, שידעה על החוף עם הנשקים שלהם. הם אמרו להם לעצור, יכול להיות שהם היו עוצרים, שוב, זה חלק מהמסקנות של, גם של ציפורי, מאוד כציפורי, יכול להיות שאם היו עוצרים, היו אומרים להם, אוקיי, אתם אנגלים תיסו. הם ניסו לברוח, ניתקו עם הרכב בצד, הבריטים הבינו שמשהו לא בסדר, התפתחו עליהם באש. שמשון עזב את השלושה לוחמים שלו בצומת, הגיע עם הג'יפ לפה לעזור ללוחמים שלו, בעצם חיפה עליהם, עצרו ג'יפ בריטי שהגיע בעצם ששלושה חיילים נשארו בו כאילו עליהם נשקים, השתלט עליו, ניסו איכשהו לנסוע איתו, לא כך הצליחו, הגיעה מסעית ערבית, הם פירקו את כל האנשים שעלו למסעית, עלו על המסעית, הנהג התחיל לעשות להם בעיות, ואחד הבחורים בעצם, שהיה נהג שהשתחרר מהכלא, ניסה לקחת את ה... להזיז את הנהג הערבי בכוח, בינתיים מפקד הפעולה התעצבן וירה בעצם בנהג הערבי ופגע בשניהם, הרג, קראו לו שמשון וילנר, נזכרתי עכשיו, אחד מהמשוחררים של הכלא, הרג אותו יחד עם הנהג הערבי, נשארו בלי נהג. זאת אומרת, הכל נגדם, הערבים, זאת אומרת, מנסים לברוח עם המסעית, לא מצליחים, הבריטים יורים עליהם, שמשון אומר להם, תברחו לשדה, אני מחפה עליכם, כמדומני שכולם שם נתפסו, פצועים הרוגים, דיברנו על מיכאל מייק אשבל, הזכירה אותו ציפי לבני, הוא נפצע קשה בשדה, הבריטים אוספים אותם מהשדה, זורקים אותם בתחנת המשטרה, כמה לא מטפלים בפצועים, ורוב הפצועים שם בעצם מתו מפצעיהם, בגלל אי טיפול של המשטרה הבריטית, בעצם זו הפשלה הכי גדולה של הפריצה של הכלא. הפשלה השנייה, יצאו עוד פעם לוחמים, סך הכל השתחררו 20 לוחמים של האצ"ל ושבע של הלח"י, 27 אנשים. 11 של הלח"י. אוקיי, אפשר להגיד. אוקיי, שוב, זה גם, מספרים שרצים מפה לשם זה לא עקרוני. שאר הלוחמים, שני מגיעים, אחד עולים פה על הטנדר, חלק מגיעים למסעית שנמצאת בשער היבשה, ואז אמרתי, הערבים מבינים שיש פה משהו בכלא, פיצוצים עניינים, מתחילים לזרוק עליהם ומנסים לעצור אותם. הוא מספר, דוב סלומון, שהערבים ניסו לעצור אותו, הוא פשוט דרך את הנשק וירה באחד הערבים, בשביל שיוכל להמשיך לברוח עם החיילים שלו, והם בעצם הצליחו לצאת. זה בעצם הלוחמים שהצליחו להגיע אחרי זה לקיבוץ דליה, השאירו את המכונית שם, את המסעית ואת הטנדר, והמשיכו לשוני. נהרג שם, מת מפצע, והשאירו גופה אחת של לוחם חיים אפלבום, מפצע קשה, השאירו אותו בזה, אמרו לשתי הטרקטוריסטים, תקברו את הגופה, אנחנו ממשיכים לשוני, השאירו שם את הרכבים, הזימו את הטרקטוריסטים לא לדבר, המשיכו לשוני. חלק מהמסקנות של מודכי ציפורי, או מודכי ציפורי, הוא החבר שלי, שבגלל שהמפקד הפעולה נהרג, הוא היה מפקד מאוד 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 כריזמטי ומקצועי מאוד, היה בצבא הבריטי, ביחידת קומנדו בריטי, בגלל שהוא נהרג, בעצם קרתה הפשלה של שתי היחידות החסימה, שבעצם לא אספו אותם. אמרתי שלושת ההרוגים, עלי הגדום, שלום חביב, מאיר וייס, יעקב וייס ונאל נקר, ומנחם סרובסקי והבחור השני הצעיר, לא אספו אותם, כאשר גם זה לא מובן לי, כי הם מספרים שאחד הטנדרים עבר ליד החסימה של שלושת החבר'ה האלה, מאיר נקר, יעקב וייס, והם בואו איתנו. עד שאין פקודת נסיגה של המפקד, אנחנו לא עוזבים כמקום. צריך תורת חצוצרה. כן, תורת חצוצרה. לא הודיעו לעזוב, אנחנו נשארים פה, ולכן תפסו אותם. נגמר להם, התחיל קרב יריות, תפסו אותם. יש אנדרטה על חוף הים פה, ממש איזה 100 מטר או 200 מטר ליד החנייה, אפילו פחות, מכיוון, מי שנוצא, יוצא מכיוון בית הכלא והולך ימינה, יש אנדרטה. כן, שם הייתה כנראה חסימה אחת. ולכן שמו שם בעצם את האנדרטה לפורצי הכלא, שם, כן. התכנון היה גלה שם, ואין כוח זמן. אז כמו שאמרנו, רוב הלוח... כן, בבקשה. מאיפה המידע על הכוונה שלהם לחזק את החומה? יש איזה מסמכים? יש מסמכים. איפה? יש מסמכים, בבקשה, בבקשה. יש מסמכים. אוקיי.
איפה הם נמצאים, ובאיזה ארכיון של הבריטים? כנראה הארכיון של הבריטים, קודם ככה. תמליל שיחה בין ג'ואן אוסליבן ואריה אשל באוקטובר 1980 בלונדון, שהוא היה אחד מפקדי הצבא הבריטי פה. בעניין הפעולה באקו, ידענו שהיא עמדה להתבצע, אבל ידענו שהיא תארך ביום ראשון, וכן ידענו, או האמנו שהיא תבוצע בשעה 15. אשל שואל באקו, אומר לו כן. ידעת, קיבלת הודעה על כך, אומר לו כן. אשל אומר, זאת הפעם הראשונה שאני שומע על כך. המערבים הועמדו שם במשך שלושה שבועות רצופים. חשבנו שהפעולה תארך ביום ראשון זה או אחר, וביום הראשון הרביעי, המשטרה באקו עדיין הייתה בכוננות, כן? אבל אנשי ה-CID, כן, זה נקרא, אנשי הביטחון, כמו השב"כ או משהו כזה, הסתפקו בחדר עוד אנשי ביטחון, חוץ מהצבא שעדיין נשאר באקו, ואתה מכיר בטח לסיפור, אני סבור שיש שם שתיים או שלוש משאיות, שלוש של הצבא והמשטרה שהיו אמורים להיות על המשמר, והם אכן נמצאים על חוף הים, בבגדי ים ונשקים בידם. אז המתח פג, לאט לאט, לכן הוא כותב בסוף, האזעקה ניתנה ומיד נסעו ערנים, אבל לא כפי שיכול היה להיות אילו אירע הדבר באחד משלושת ימי הראשון לפני כן, כי אז התוקפים היו מושמדים כליל. זה אחד מה... שאלת אותי איפה זה מופיע, תכף אני אחפש לכם, יש לי עוד מסומן פה עוד. שנייה רגע, אני אמצא את זה. היו גם אסירים ערבים. היו אסירים ערבים. 251 אסירים ברחו מהכלא. סך הכל. רובם ערבים. ערבים רובם נתפסו. ערבים נתפסו. 163 אסירים יהודים היו בכלא. מתוכם כ-90 אצל הגנה לחי. 60 לוחמי אצל, 22 לוחמי לחי ו5 חברי הגנה. כל השאר היו פליליים. כן. לא הפריחו אותם. לא, לא, לא. גם את חברי הגנה? כן. אני שמעתי אותך אומר, אם נקרא לנכון, שיעד של אחת החוליות היה קיבוץ דליה. כל, התכנון היה שכולם מגיעים לקיבוץ דליה בסוף. לקיבוץ דליה, להשאיר המכוניות באזור רמות מנשה, ואז ללכת ברגל לשוני, הם הגיעו לשוני בערך ב-2 בלילה, בעצם אחרי זה פיזרו אותם, לא השאירו אותם בשוני. היה שקרובים לקיבוץ דליה? לא חושב שזה היה מראש. אני לא יודע אם זה היה מתואם, במקרה, הקרה היה להם גופה ברכב, והם פגשו... בדיוק. כן, לא, הם פגשו... כן. הם פגשו שני טרקטוריסטים, אמרו לה, יש פה גופה, תקברו אותו. גם אחד הדברים שדיברנו היום, אני גם אזכיר את זה תמיד בהדרכות שלי, שבעה קבורים בשבי ציון, אתם יודעים, אף אחד לא רצה לקבור את הלוחמי, כאן לוחמים. דוב שמשון כהן, ניסים לוי, זמן ליפשיץ, גרשון גרדובסקי, שמשון לוינר, ודאי, שמשון אמרני, מיכאל מייקש בעל, הרב קלר, הרב יקש של נעריה, הוא בעצם אמר לשבי ציון, תקחו, תקברו אותם, הם יהודים. אחרי לא רצו לקבור אותם, שניים קבורים בחיפה, חיים יפרבום, זה הגופה שהייתה נשארה במשאית, וניסים בנאדו שנקבע מקצב בבית חולים. הוא במקרה כן הגיע לבית חולים והוא נקבע בחיפה. זה בגדול. תמיד, תמיד, תמיד. לא ידוע. לא ידוע. היה להם מידע מודיעיני, כן. היה להם מידע מודיעיני. בדיוק מלמה אני לא יודע. שוב, אני לא יכול בשעה אחת, ושוב, זה עוד יום השתלמות כזה כמו של היום, רק על הנושא הזה של הפריצה אפשר לדבר. יכול להיות שמהסיורי הכנה שהם עשו פה, בשביל הזירה. יכול להיות, יכול להיות. לא, לא, לא בטוח, לא יודעים, לא יודעים. אני רוצה רק... כן, רגע. את שאלת אותי על... לא זוכר. הייתה פה שאלה על החומה. על החומה, זה מה שאני רוצה לראות פה, זה מה שאני רוצה לראות, הנה. כן, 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 אני מגיע לזה עכשיו. אחרי. שנייה רגע. אין שום בעיה.
רק כעבור 50 שנה, לאחר שנחשפו מסמכי הבולשת הבריטית על פריצת כלא עכו, וכמה מאנשי... נאותו לגלות, מהכמה אנשי המפתח של מודיעין הבריטי, נאותו לגלות טפח מהידוע להם בנושא. אדוארד הורן, קצין משטרה בכיר משטרת המנדט, מגלה ב-1982 בספרו, שבשלישי במאי 1947, ערב הפריצה לכלא עכו, התקבלה החלטה להטביע את חומת הכלא באגף שבו בוצעה הפריצה, ונראה שהעבודות עמדו להתחיל למחרת, כלומר ביום שבו נערכה הפעולה. ה-CID, מספר הורן, קיבל מידע שעומד להתבצע פעולה בריחה גדולה מכלא עכו. המשטרה הייתה בטוחה שניסיון כזה יעשה, מה שלא בטוח היה מתי וכיצד. ב-29 באפריל הוזר מפקד הכלא שעליו להקדיש תשומת לב מיוחדת אפשרות של בריחת אסירים יהודיים וסיוע מבחוץ. כל המכתבים והאסירים ועליהם בוקרו בקפדנות וכן נערכו בדיקות מדוקדקות בכליהם של המבקרים. ב-3 במאי התקבלה החלטה להגביה את החומה הפונה לגן הכלא, כך שרשויות בית הסוהר חשו שנעשו את כל שניתן לעשות. כן, בבקשה. אולי זה לא כך פוליטי לקורט אחרי ששמענו את הצד של הימין, אבל בשבי ציון הבריטים, בשבי ציון היה מושב יקב של הזרם הפועל המזרח. והבריטים אישרו לקבור בשבי ציון. זאת אומרת, זו הייתה יוזמה בריטית חד משמעית. כי כל היישובים האחרים היו, או של כולם היו שמאלנים. הכי ימניים מבין השמאל היו חניתה, היו רגבה. שבי ציון הוא יישוב של חומה ומגדל. חניתה, אלון, מצובה ושבי ציון. זה גם הכי קרוב. היו חוץ מנהריה באזור הזה. ועל יחיעם אין מה לדבר. עברון. עברון היה. עברון היה שומר הצעיר לגמרי. לגמרי שומר הצעיר. ולכן שבי ציון נבחרו על ידי הבריטים. הפנייה באה מהם. אבל לא היישובים הגדולים, נהריה, חיפה, אפשר למייד אותם במרחב במקומות רחוקים יותר. זה לא... אם מחפשים מקום מישראלי שאין לו זהות... אתה בהחלט מעלה סוגיה מאוד נכונה. ולמה צריך את האישור של הבריטים כדי לקרוא? חיפה הייתה אדומה מאוד. ליל הקשרים באחזים, גם... בדיוק. הבריטים חיפשו דווקא יישובים קטנים, כי לא רצו שיישוב גדול שמעורר מומה. לא היה שום רעש אם היו קוברים אותם בחיפה האדומה. לא רואה את המוני החיפאים שהיו באים לעשות הפגנה. אתה צריך להיכנס לרוח התקופה של אז. הכל נעשה שם בשקט. השאלה אם את יודעת שזה עובדה שהבריטים בחרו בזה? זה עובדה לגמרי. אני בהחלט יכולה גם לומר שאני הייתי זאת, ציפי לבני כשהיא דיברה היום, אני הייתי זאת שעוררתי, אבא שלי היה ממייסדי חניתה, אני הייתי זאת שעוררתי בגליל המערבי המאוד שמאלני גם היום, הצפתי את הנושא בתור דור הבנים, שאין מצב ואבא שלי בן קרוב למאה עדיין כועס עליי, איך אני מעזה למתוח ביקורת גם כיום לנקודה שהם לא היו מוכנים לקבור אותם, וההוראה לקבור בשבי ציון שהוא יישוב עם אוריינטציה דתית הייתה דווקא של הבריטים. אני שמעתי בתוך חגי המצור בצורה קצת שונה. אני חברה מאוד טובה של חגי המצור. קודם כל אין בעיה. קודם כל, הוא תמיד קורא. שזה בסדר גמור. אין שום בעיה. אני, על השיר, האמת שתכננתי בדרך כלל, אני משמיע את זה לקבוצות של מבוגרים שמגיעים לאבו איתי, פה אני משמע את הלב הריקדות, ורוב המבוגרים מכירים את השיר ונהנים לשמוע כי זה מזכיר להם קצת משכחות. אני שמעתי בכלל שמייק אשבל כתב את זה לחברה שלו שרה, שבעצם היא אימא של ציפי לבני, שאחרי שהוא נהרג, התחתנה עם איתן. היא לא הזכירה את זה, אולי לא נעים לה, אולי זה לא נכון, שוב. יש, אני לא יודע את כל האמת. טוב שם, שרה, חברתי. שרה, כן, היא הייתה חברה שלו, היא לא הזכירה את זה, אבל... כן, הזכירה. לא, היא הזכירה את השיר, אבל היא לא אמרה שהיא הייתה חברה, ואחרי זה אבא שלה בעצם התחסן איתה. אולי זה גם לא נעים לה, יכול להיות שזה גם לא נכון מה שאני יודע את זה. יכול להיות שזה גם לא נכון.
אני יכול לשמדי אותם, אני אשמד שוב. אבל בבית הקברות בשבי ציון בכל שנה יש טקס בשתיים. ממלכתי. לא ממלכתי. של החבר'ה, של ברית ביתר. בסדר, אבל... כן, אבל לא מגיע שר או חבר כנסת, אבל מגיעים מההסתדרות הציונית מגיעים. אבל הם מגיעים באוטובוסים. מצפת ב-11, ולמשל שלום מוסרי שדיבר היום אחרי ציפי לבני בפרדס חנה, הם מגיעים וכולם נפגשים. בשבי ציון הוא קטן. השבעה, התשעה זה שבעה חללי לחי ושני לוחמי אצ"ל, ולראות, בואו נגיד, אני שמאלנית מאוד, אבל מאוד התרגשתי לשמוע ולראות את הלהט עדיין של הוותיקים ובני משפחותיהם שרים גם את עלי בריקדות, ואחר כך שלום קורא את איך קוראים? דת היום. זה היה אחר, אני לא יודע. זה היה אחר לגמרי. אני, שוב, אני לא רוצה, לא שאני מסתיר את הדעות שלי. לא, אני מתרגשת גם בבית הפלמ"ח. לא משנה, קודם כל אני לא מתרגשת. ניגשתי לציפי לבני, זה לא קשור מה הדעות שלי או מה הדעות שלה. ניגשתי לציפי לבני אחרי שיוסקי לחינס דיבר, וניגשו אליהם הרבה, ניגשו אליה כמה מהבנות שבעצם גם היא מהמשווה, ודיברו, אני הבת של זה, אני הבת של זה, ויוסקי. תשמעי, אני באותו רגע בכיתי, כאילו, אמרתי, קודם כל, עשינו משהו, כן? עשינו היום משהו מאוד חשוב. כי לפני 20 שנה היה 50 שנה לפריצה כאל עכו, מאז לא עשו, כן? אז קודם כל זה מאוד חשוב, זה לא משנה מה את מצביעה, זה לא מעניין אותי, בכלל זה לא מעניין אותי, כן? אני אומר, גם הטקס בכלא, יש היום טקס בשעה 4, ביום הזיכרון פעם לא היה. כאילו, מהפך, 40 שנה מהפך. הייתי גם פה, ואני רואה... אבל לא, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. לפני 20 או 30 שנה, כשהיה תאריך הגון, היה טקס, אני באתי, קיבלתי הזמנה מאצ"ל, אין לי שום קשר לאצ"ל, מלבד שאני כל הזמן... ובשעה 4 עושים טקס, ופתאום הרעש. עשו פיצוץ דמה, והחזיר את האנשים שהיו... וואלה. 50 או 40 שנה אחורה. היום לא יעשו את זה באחור. אני אומר מה היה. זאת אומרת... אז היה טקס מסוים. השנה לא היה. עשור מסוים. היה עשור. אנחנו מפה בעצם מתקדמים לכיוון... לגבי הקיר הזה. זה שהוא היה קיים? הכיוון הזה היה קיים, אבל כנראה שהפיצוץ היה משם, כי הם עלו מהחמם, לא פה. לא, הם יצאו מהחלון, לא בטוח, יצאו לשם השני. זה היה קיים. זה היה קיים. שם זה יותר נמוך. יכול להיות, תראה, לפי התמונות, אין לי פה את התמונה, הנה. קשה לי להגיד לך איפה זה היה בדיוק. זה צילום... זה צילום של הפריצה של הכלא, כן, כן. מעל... כשהם יצאו, רצו לאן, איזה כיוון? לאן או לפה? אנחנו מכאן נתקדם לכיוון שער היבשה. רואים שזה הגג, הנה הגג, הנה החלום, ופה החלום. אנחנו מתקדמים לכיוון שער היבשה, רק בשביל להבין שגם היום מסעית לא תעבור בו. אז שום רגע לא נכנס לבד. בחנויות קטנות. לא, היום יש כבר מעבר מפה, אבל אי אפשר לצאת משם. אבל בפריצה, לא נכנסו שום... רק טנדרים, הטנדרים. הטנדרים, מסעים נשארה בחוץ, הג'יפ בהתחלה... אבל הטנדרים היו בנסו לקחת את... והם לא ידעו את זה קודם? איזה מין תוכנית מדויקת או שהם לא ידעו את מסעים לא יכולה לעבור? תשמע, מוטקה כותב פה, חלק מהמסקנות שלו אומר, אם היו נותנים, כמו שהבריאו חומרי נפץ, צריכים להביא חלקי רובים או מקלעים, אם היו יוצאים מקלעים, יכול שהיה להם יותר קל. בטח לקבוצה הראשונה, היה להם איך להשאיר בנשק, לא היה להם מספיק כלי נשק. עכשיו, לא נכנסתי לזה, יש פה בדיוק גם את החלוקה של קנה, כל חוליית חסימה היה לה תת מקלע אחד, אתה מבין? לא היה נשקים כמו היום. אבל שהם הצליחו להגיע למסעית, לא זה החלק שנכשל. החלק שנכשל היה המשך. לא, כי לא היה להם מספיק נשקים. לא משנה, זה חלק מהמסקנות שהוא מבין, לא ניכנס לזה. יש דבר כזה, שאני מדריך על אלי כהן,
מספר, יש הרי סופר שכתב את הספר אלי כהן, מלי ובידיות אחרון מעריב, אז הוא מספר, שמואל סגל, שהוא בא, הוא בא הביתה מבית ספר בתור ילד, והמורה אומר לו, הוא מספר משהו על... על יוסף טרומפלדור שאמר טוב למות בעד ארצנו, ואז המורה הזה אמר שטרומפלדור לא אמר את זה, לא אמר, הוא חזר הביתה ואמר את זה לאבא, המורה אמר, הוא קיבל סתירה, תחזור מחר לבית ספר, תגיד למורה שעל זה לא מתווכחים, על מיתוס לא מתווכחים. אז אפשר להעיר, מאוד קל לדבר ככה, אנחנו פה שבעים, רעבים, מה היה אז? זאת אומרת, ביקורת לא באה לעשות. שוב, זו תקופה אחרי, אמרתי, 34 לוחמים, עיר ערבית, זה היה אומץ לב, אני לא נכנסתי לזה, אבל זה עיר ערבית, אין פה שוב, יש פה שתי יישובים יהודים, אין המפרץ וכפר מסריק, חוץ מהקריות. פה אין שוב ושוב, כל לוחמי הגטאות, שומרת זה אחרי, אחרי קום המדינה, 1949. עברון באיזה שנה קם? גם אלה אחרי קום המדינה. עברון? לא, עברון היה טוב. חוגג 80. 80, אוקיי, אבל אילון, יחיעם, יחסית חדש, הם היו, אבל שוב, זה אחרי נהריה. עיר ערבית טהורה היא מעט מאוד יהודים, חבר'ה, זה אומץ לב רב להגיע לפה. 34 בחורים מחופשים לחיילים בריטים. זה... הם גם לא פתחו מרום? לא, סיפרו אותם בתספורות בריטיות. אבל הצבע... לקחו בחורים שמתאימים, תאמיני לי שבזה הוא היה גאון. אלה נקר וזה בחייך הם תגידו. לא, הם היו... אלה שהיו בכנס. כמו שאומרים הגששים, חלון קורא לגנב, וגנב שקוראים לו מגיע. לעיר יש שער אחד, היום זה לא חוכמה כי יש גם שער משם ויש פה, אבל בתקופתו של ג'זר שער אחד, שער קוראים לו גם שער דמשק, גם שער היבשה וגם שער החשמונאי, זה להיסטוריה כללית, יונתן החשמונאי נהרג, נרצח על טריפון באקו, לכן שער היבשה ושער החשמונאי או שער יונתן, קוראו לו איך שאתם רוצים. מי שהולך לשער גם היום הוא בנוי כמובן בצורה ימינה שמאלה, כמובן שסוסים מרכבות לא יכולים להיכנס במהירות, גם היום מכוניות בקושי יכולות לעבור פה, ועדיין משאיות קצת יותר גדולות לא עוברות כאן, ואמרתי, המשאית התקיעה מבחוץ, לא הצליחה להיכנס ולא להיכנס לשער. זה בעצם הסיפור של, זה כל סך הכל 300 מטר, אני לא הולך עכשיו החוצה לכיוון כביש עכו דמשק, עכו צפת נהריה, כי אין טעם בזה. בית הקברות המוסלמי, שהם היו אמורים בעצם לעבור דרכו, נמצא היום צמוד לתל עכו, מי שעובר בכביש הפנימי של עכו רואה אותו לכיוון מזרח, בין תל עכו לעכו, יש שם בית קברות מוסלמי, זה הנקודה שלהם, שם בעצם הם ברחו, אחרי שהבריטים תפסו את הירוע על הכוח הראשון, הם ברחו לכיוון השדה, לכיוון בית הקברות, החזירו אותם, שוב, אני לא נכנס לזה, אני חושב שהחשיבות פה, אני אמרתי את זה כבר, דיברנו בדרך, האומץ הזה להיכנס לעיר ערבית ולפרוץ הכלא, וזה בעצם אפשר להגיד המסמר האחרון בארון הקבורה הבריטי לעזיבת הארץ. ב-99% של כל ההיסטוריונים, זהו, זה השבר הבריטי, פה הם החליטו זהו, הם לא חושבים שהם רוצים לעזוב את הארץ ולהחזיר את הכל. לאן זה מוביל עכשיו? זה מוביל בעצם לעיר החדשה. בית ספר קציני ים, בית ספר קציני ים, קוראים למקום הזה חוף הסוסים, היום הוא חסום כי בונים פה טיילת חדשה מכאן לכיוון המלונות. איך הם לא יודעים שהמסל גורטו עולה? איזה מין תכנון? כולם מדברים על תכנון קפדני ובקום. למה אתה לא מדבר על הסולמות שנשברו? דבר הכי פשוט, שקנו בסין, הגיעו למים ובסוף... אמרתי לך, אני לא יכול לעשות ביקורת על לפני 70 שנה. לא, אבל ברגע שבאים ואומרים בהצעה שהיה תכנון מדוקדק. תכנון מדוקדק, היו כמה נקודות. בפריצה אחרי זה כבר שיפרו. זאת המסעית שקנו היום. בחזרות הכל עבד. בתרגיל... בפרמייר, בתרגיל שלט. אסור לנו לשפוט היום. בחזרה גנרלית. ביבש, לא שופטים, ביבש. רגע, תגיד פה לכם. הם הגיעו, היה שתי סיורי הכנה של גידי הגיע, הוא דיבר ערבית שוטפים פגלין, עמיחי פגלין, הוא נהרג בגיל צעיר בדרכים. יש פה כתבה, הוא היה כזה שימש בתפקיד ביטחוני בשנות ה-70. כן, היה יועץ של בגין תקופה מסוימת. גם אז הוא הציל את עם ישראל, קראתי את זה גם עכשיו, הרבה דברים חשובים לעם ישראל. נהרג בתאונת דרכים טרגית עם אשתו בכביש החוף.
באופן יחסי צעיר. בית האצל זה בית גידי. כן, בית השח. בית השח, בית האצל בית השח. על בין יפו לתל אביב, לחוף הים. שם יוסף נחמיאס מקבל את האורחים. ונותן הרצאות. כן, שאלות. אמרת שזה המסמר בארון הקבורה של הזה, אבל חלפו שנה. אבל כן, אבל זו הייתה החלטה, הייתה החלטה באומות, אז בדיוק היה דיבור באונסקו להוציא מהם את המנדט הבריטי, וזה אחד הדברים שזירז את זה נגד הבריטים, כאשר גם לקח להם זמן, אבל כבר זו הייתה החלטה כנראה שהם לא רוצים יותר את ה... יש אחרי זה פרשת הסרג'נטים, שוב, לא רוצה להיכנס לזה, אני רוצה להתמקד דווקא עם הפריצה, אבל... הסרג'נטים, שהם נתלו אותם בפעולה. כן, כן, כן. אחד, האצ"ל בעצם תכנת את הפעולה הזאת בצד כלא עכו בגלל ההתליה של דוב גרונר, מרדכי אלקחי, אלעזר קשני ודוב רוזנבאום. הקבליטים... סליחה, דרזנר, אוקיי, סליחה. הבריטים פשוט הקדימו אותם. זה לא נכון, דוב רוזנבאום. אוקיי, סליחה. זה זיוף, זה יפה תודה שלו. נכון, צודק, דרזנר. יאיר החבר שלי שעשה את זה. הבריטים בעצם, מה שהכניס אותם, הבריטים הבטיחו להם כן לעכב, נעכב, נעכב. תלו אותם באישון לילה מהר, בלי לחכות. יש את זה כל מיני, לא צריך לצלם, כל מה שאתם מעשו. ולכן זה כן. יש לי פה עוד היה לך. אייכמן שרפו בתנור שיוצר במפעל של... כן, נכון, זה גם מופיע בספר שהוא מפעל תנורים. למי? למי היה מפעל תנורים? לגידי. עכשיו אני לא יודע איך השיר, תנור, ולי יורן... תנורת הקיבוצים. ירון לונדון כתב את השיר עמיחי. הוא ימצר את התנור של סמכי. לא. ירון לונדון כתב? שמי... דניאל וקס, מי מצא את מהסרט? לא. אל נא ידידיי, תבקור. אבל אני לא יודע אם זה עליו השיר הזה? לא. זה מהסרט. זה מתאים מאוד לסיפור חיים שלו. מי מצא את דניאל וקס, או מה קרה עם דניאל וקס? בכל מקרה זה מאוד מתאים לסיפור חיים של... עמיחי פגלין? אני מסופקת. אז... ככה זה מופיע פה, לא בדקתי על זה כך, אבל בכל מקרה תודה רבה. תודה לך. כולנו השתתפנו בעצם בהיסטוריה של עם ישראל, של ארץ ישראל, אנחנו חוזרים את זה כזה בקלות, אבל מחשבה לאחור, חלק גדול מאוד בתחייה של עם ישראל. תודה רבה.